מה קורה חברים וברוכים הבאים לעונה השלישית של חיי היוטיובר. אז לפני שאנחנו נתחיל את הפרק אני רוצה קודם כל לקפוץ לצ'אנל ואני רוצה לראות איפה אנחנו נמצאים ברשימה. ואני רואה שאנחנו חברים מקום 50, עוד לא ירדנו. ואנחנו יחסית קרובים גם למקום 49, אבל אני אגיד לכם מה. בפרק של היום, דיברתי על זה גם בפרק שעבר, שבפרק של היום מה שאנחנו נעשה זה לעשות כמה שיותר fashion shows, כי אני מוכן לעבור לדירה חדשה, ובשביל לעבור לדירה חדשה אני צריך לעשות 10 fashion shows, ואני לא זוכר בדיוק כמה עשיתי. אני די בטוח שנשאר לי בערך עוד 5 לעשות, אני אנסה כמה שיותר לעשות היום, בפרק של היום, אני לא יודע כמה יספיק לי זמן לעשות את זה וכמה נעשה. מה שכן, במהלך הדבר הזה אני לא הולך לצלם סרטונים בעצמי בפרק של היום, אבל אני אגיד לקרלוס לצלם, אז אני מקווה שאולי אני כן אצליח קצת לעלות ברשומים, אבל המטרה של הפרק של היום היא לא ממש לעלות ברשומים. אז בואו נעשה רגע מייק וידאו, ואני אגיד לו לעשות על הסט שלו, מה שהוא יצר, ועדיין עוד לא צילמתי על זה בכלל, כאילו הוא עדיין לא צילם, ובגלל שזה פורמל ובוהו, אני חושב ש... אולי ביץ' קלאב? לא, ביץ' קלאב... קלאב זה לא... למרות שזה בסימן ירוק, אבל תיאורטית, פורמל, אני לא יודע, אבל רשום פה שזה עובד, אז בואו פשוט נזרום עם זה, נגיד לו שיעשה את זה. ושישתמש במחשב שלי, כי אני לא הולך להשתמש במחשב שלי, אז שהוא יעשה את זה על המחשב הטוב יותר. יופי, נקסט. עכשיו אני קופץ לכאן ואני עושה סטייג' פאשן שואו. אנחנו נעשה את הפשוט. ונעשה 2 days, ואני אעשה rockable. וזהו, נכון? אז אנחנו עושים accept. זה מתחיל עוד יום. אז בינתיים אני אעשה ציוץ בפיפר. נעלה את הפס הזה למקסימום. מה שטוב גם בפאשן שואו שאני אעשה, אני חושב שזה גם יעלה לי את האיבנטים. לא שאני כל כך צריך, אבל אני חושב שאם זה יעלה אז זה יהיה ממש טוב. עכשיו, עוד משהו, לפני שאני עושה סטארט קורס, ראיתי שכאן החודשי שאני משלם, זה קצת עלה, בגלל שקרלוס עכשיו דורש קצת יותר כסף, אז בגלל זה אני משלם קצת יותר, אז אני צריך לדאוג שיש לי את הסכום הזה, כרגע יש לי מלא, אבל להבא. עכשיו, אני אעשה בינתיים קורסים, ככה אני אוכל להרוג שתי ציפורים ב... אבן אחד, כמו שאומרים. ואני חושב שאנחנו נעשה Advanced Video Recording. נשלים את זה. או שרגע, יש לנו את ה-Digital Effects. אולי ה-Digital Effects זה מה שמשפיע לי על הקלף הכחול? Sound Editing, אני לא חושב. Performance. תאמין, פרפורמנס זה דווקא טוב, כי תמיד חסר לי בקלף הזה, אז אנחנו נעשה את זה כקורס שני אחרי הקורס של הדיגיטל אפקט, אז בואו נתחיל. ובינתיים אני אלמד כמה שיותר, עד שיהיה לי את האיבנט, נחזור מהאיבנט, אני אעשה עוד איבנט, עד שאנחנו נחכה לאיבנט הזה, אני אמשיך עם הקורס, וככה נוכל לעשות כמה דברים ישר, ככה נריץ את הדברים כמו שצריך. עכשיו, יש לנו בינתיים... רגע, הוא סיים, נכון? בואו נעשה show video results. והוא כבר קפץ ל-1000. Very nice. יופי. ממש מבסוט מקרלוס לאחרונה. עכשיו, אני אלך לישון, כי אני גם רוצה שיהיה לי כוחות, למרות שאני לא חושב שזה כל כך משנה. אני כבר לא אספיק לעשות את הדבר הזה, אבל לא משנה. בואו נעשה go to event, לא משנה איך אני לבוש. חבל שאני לא יכול לעשות moderate לקומנטס, אבל לא ביגי. אז בואו נראה מה קורה כאן. אז אנחנו ככה, שיער כחול, מסטש, דולר, זה, זה וזה. נראה לי שאני בסדר, אנחנו לוקחים את זה. נעליים כאלה. ומעולה, בואו נתחיל.
בום. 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 יופי. הצלחנו. אגב, זה... הפאשן שואו האלה הם גם מכניסים לי רשומים, פשוט לא כזה הרבה. אוקיי, יש לנו... ירוק, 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 הכל ירוק. רק צריך לראות איזה מהם. אוקיי, נראה לי שאני בסדר. אני חושב שזה היה זה. אוקיי, צדקתי. לא הייתי בטוח, אבל צדקתי. או, טעיתי, זה היה זה דווקא. אוקיי. פישול, חברים. פשוט הצבעים של שתי אלה היה יחסית דומה, אז בגלל זה התבלבלתי. בוא נעשה קונטיניו, אז אנחנו רנקינג בי, עלינו עוד ביחסים עם הרוקיבל, ירדנו עם ההפר, בעצם הפר זה אני חושב האויב של רוקיבל. אז קיבלנו, או רגע, קיבלנו 5500 רשומים ו-56 דולר. אוקיי, לא רע בכלל, בכסף זה לא כזה משנה, אני עדיין יכול לעשות מודרייט קומנטס. אומייגאד, אני עדיין יכול לעשות את זה. איזה מגניב. אז זה ממש יעזור לי, ואגב, תראו כמה זה מכניס לי. Oh my goodness. Oh my. זה מכניס לי ממש הרבה. בקלפים, לא יודע למה יש לי סימן קריאה על זה, זה לא כל כך השתנה פה. בואו נבדוק עוד הפעם את הרשימה, סתם ככה לסקרנות. אז... רגע, יוסיליוס עלה. יוליסיס, סליחה, עלה. אבל הבחור שכזה ירד. אברי נראה לי קצת עלה, הוא היה ב-600 ומשהו אלף. אבל אני עדיין בינתיים שומר על המקום ה-50. עכשיו יש לי עוד יומיים עד שאני יכול לעשות עוד איבנט, אני צריך כאילו לחכות קצת, אני לא יכול לעשות ישר. שזה לא נורא, אנחנו נמשיך עם הקורס ו... אני אגיד לו שאפילו יעשה עוד הפעם כווידאו, רק שהפעם יעשה על ה-color look ויעשה את זה. נקווה שגם הסרטון הזה שלא יכניס לי כל כך הרבה, אם כן זה הולך להיות ממש מטורף, כי ככה אני גם יעלה ברשומים, וגם אני אעשה קורסים, וגם אני אעשה פאשן שואוז, אז אנחנו נצליח לעשות הכל בפרק אחד, או יותר נכון נצליח לעשות הרבה בפרק אחד, שזה ממש טוב. בוא נעביר את הזמן רגע מהר. יש מצב שהוא יגיע לי ל... 50 אלף רשומים, יכול להיות? כבר כמעט מגיע ל-800 אלף צפיות. עדיין אני לא יכול לעשות עוד איבנט. בואו נעשה no thank you. וצדקתי חברים, הפס של האיבנטים עלה, שזה מגניב רצח. וזה סיים, אוקיי, כמעט 50 אלף, 46 אלף. בואו נעשה שוב וידאו ריזולטס. סקור פחות. אוקיי, מוזר. כן, אני יודע שאני לא אקבל עוד אקספיריאנס, אני מודע לזה, לא צריך להגיד לי את זה הרבה פעמים. אני יודע שאני צריך לעבור דירה, אני כרגע לא יכול. עדיין זה נעול לי. ככה ש... זה שהם אומרים לי לעשות את זה, זה לא ממש עוזר לי. אוקיי, יש לנו עכשיו... אני חושב שאני יודע למה הוא עושה לי פחות סרטונים פחות טובים כביכול, בגלל שהסימן כאן שלו ירד, אז אני צריך כאילו לדבר איתו וכאלה. Talk about YouTube. I think you're one of the best YouTubers, אוקיי? הוא שמח. הוא שמח ממני. הוא אומר שאני אחד היוטיוברים הטובים. אוקיי. בוא נדבר איתו על... על אירו? בוא נדבר איתו על פאשן. יופי, הפס שלו עכשיו עלה, ככה ש... אולי בסרטון הבא הוא קצת יצלם לנו יותר, אני לא יודע. בוא נעשה רגע סטייג' פאשן שואו נוסף. עוד הפעם נעשה יומיים.
הפעם אני לא יכול לעשות על רוקבל, אבל אני לא אעשה על הפר, בגלל שזה האויבים. אז אני אעשה אולי על ה-U basic. בוא נעשה על ה-U basic, נעשה accept. זה מתחיל עוד יום, זה קצת יותר מהיר, האיבנט הזה. האיבנט ההוא חיכיתי קצת יותר זמן, עד שהוא התחיל. עכשיו הסרטון הזה מכניס לי עוד 20,000, זה בעצם ישים אותי על 800,000. אוו, נייס. Very nice. אני רוצה רגע לראות עוד הפעם מה קורה כאן עם הרשימה. אז אחרי זה, כשאני אגיע ל-800,000, אני אקפוץ למקום 49. שזה ממש טוב. והבחוצ'י כזה ממשיך לעלות. Oh my god. לא יודע מה קורה איתו, אתם רואים? הוא עלה איזה, לא יודע. כמעט מ-700,000 ל-800. שזה very nice בשבילו. אבל גם אנחנו עולים, אפילו שאני לא מצלם סרטונים בעצמי ורק הוא מצלם לי, אני עדיין מצליח לעלות יחסית טוב ברשומים. יש לנו עוד 4 שעות. אני אוכל עוד פעם, עוד פעם אחת. בדיוק האיבנט, אני חושב שאמור להתחיל כבר. ולפני זה יש לנו ככה, someone is ringing at the door. Hi, I'm from the gas company. I'm going to check your boiler. Can I come in? Not now. זה כנראה היה סוג של סקם נוסף, ולא נפלתי בו. הם מנסים לרמות אותי הרבה. בדי פעם, כמה פעמים הצליח להם נראה לי לרמות אותי? אבל נראה לי... כמה פעמים בודדות, לא יותר מזה. לרוב אני מצליח לעלות על הסכמים שלהם. אוקיי, אורנג', לבן, וכזה תכלת כזה. אוקיי. אורנג'. תכלת. יופי, צדקנו. יופי. בום! נייס. נעבור עכשיו למודל השני. אוקיי, צבע כזה, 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 ושיער כזה. שיער כזה. כזה. יופי, הצלחנו. נראה לי הולך להיות לנו קומפלישן טוב. ואכן כן חברים, 100% completion, זה אמור להכניס לי אפילו קצת יותר רשומים. סקור גבוה, S, לא, הכניס לי אותו דבר, הכניס לי 5500, עלינו עם ה-U basic, ירדנו בגיוני הזה, וקיבלנו קצת יותר כסף הפעם, אני חושב, פעם שעברה זה היה 65 או 55. מה הולך לנו כאן? או, לצלם סרטון. אוקיי, תביא לי 400 דולר על זה, אקספט. אז בואו נעשה את זה עכשיו. בואו נעשה את זה עכשיו. בינתיים רגע אני אעשה ציוץ בפיפר. עד שזה יגיע בדואר. זה בדיוק הגיע. בואו נעשה no thank you. וישר נקפוץ לעשות על זה סרטון. הם רוצים color look והם רוצים music show. אז פסייקודליק מתאים למיוזיק. לפחות ככה זה נראה. אוקיי. בוא נעשה start recording, סליחה, ונעשה next ו... אני לא יודע למה זה ממשיך לעשות לי סימן קריאה כאן, למרות שאני לא מקבל עדיין שום פוינטס, אז אני לא יודע. בוא נעשה את זה. את זה. אוקיי,
או, זה ממש טוב, מתאים גם לזה וגם למה שרשום. בחוץ שקשה מרוקה לנו ברקע. וואן לוק או שאת זה? בוא נעשה את זה, כי אני צריך יותר ירוק מאשר האודיו. למרות שזה גם זה היה מתאים. אדווייס? בוא נעשה אדווייס, כן. נעשה את זה. כן, אפשרי. כאן אני אעשה את זה. ניתן לי עוד פוינטס כאן. חסר לי עוד נקודה אחת. בוא נעשה funny comment. בדיוק מתאים לזה ולזה. כאן בעצם הכל סגרנו, עכשיו כל הקלפים האחרים זה הולך להיות אקסטרה, אז אנחנו נזרוק מיקרופון על הרצפה. מכאן נעשה one look. כאן נעשה style tips. תראו כמה פוינטס יש לי. 30 מתוך 11 בזה, אומייגאד. וכקלף סיום נעשה wave goodbye. מתאים לזה, מתאים לזה. Very nice. אמור להיות סרטון טוב. יש לי עוד יומיים, אני צריך ללכת לערוך אותו עכשיו. מקווה שאני אספיק. אם אני לא אתעכב יותר מדי בעריכה, אז אני אספיק. אז אני, בגלל זה אני רוצה לעשות את זה כמה שיותר מהר. מכאן לכאן. חסר לי עוד קלף אחד. אם אני אעשה את זה. בום כבום חברים, הכל מסתדר. 41 מתוך 60. כאן הכל סגרתי, אנחנו עושים fade to black. זה שם אותנו ב-44 מתוך 60, נעשה render accept. ושברנו סקור חדש, 2000! אומייגאד, עלינו באיזה 200, כן, בערך 200. כי הקודם זה היה ל-1800 ומשהו, אז אומייגאד. בואו נעשה fix it. קיבלנו 5% יותר סאבסקרייברים, ואנחנו חברים עומדים על 823,000. ואני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל סוג של עלינו כמעט 100,000 רשומים בסרטון של היום, והדבר המצחיק בכל הדבר הזה שבכלל לא התכוונתי לעשות את זה. התכוונתי לעשות את הפאשן שואוז, ואוקיי. גם קיבלנו כסף, הוא שמח, קיבלנו גם XP. זה נראה שאהבו את הסרטון, אז זה גם אמור להכניס לי הרבה מאוד רשומים. לא יודע כמה הרבה, אבל אמור להכניס לי יחסית טוב. אנחנו עומדים על 3,000 בדולר, בכסף שלנו, שזה גם הזוי. מבחינת הרשימה, איפה אנחנו עומדים? אז עלינו למקום 49, אבל מקום 50 עדיין עוד יכול לעקוף אותי, אז זה עדיין עוד מסוכן. זאת אומרת, אני יכול עוד לרדת. אבל מה שכן, אני יחסית מתקרב ל-48. ואולי אחרי הסרטון הזה אנחנו נגיע לזה, אבל אנחנו כבר נראה את זה בפרק הבא, אם באמת ניכנס בזה, ואם עוד לא יעקפו אותי עד אז, כי אני לא יודע מה יקרה. עכשיו אני גם אלך רגע לאכול צ'יק צ'וק. כן, זה מכניס לי את האמת לא רע. לא חושב שזה יגיע ל-40,000 וכאלה, כן, אבל... אבל זה עולה יחסית טוב. אני יכול רגע להמשיך עם הקורס לפני שאני מסיים את הפרק? כי אנחנו ב-60%, אני אמור לעלות יחסית מהר. ואת האמת, אולי עד אז הסרטון הזה יסתיים, אז נוכל גם לראות את הצפיות האלה. כבר 20,000, וואו. אני ממש ממש אוהב את זה. אז בפרק של היום, חברים, עשינו רק שתי fashion shows. אז נקווה שבפרק הבא... אני אעשה עוד כמה. אני לא יודע כמה אני צריך. אני יודע שאני צריך 10. אני לא יודע כמה פשוט כבר עשיתי. אז אני לא יודע כמה להגיד לכם שעוד נשאר לי לעשות.
אז זה כאילו הקאץ' בזה, אבל אם לא בפרק הבא, אז פרק שאחרי זה אני די בטוח שאני אמור כבר להגיע לזה. אז סיימנו את הקורס, מעולה. עשינו מלא דברים, זה מכניס לי... אני כבר כמעט סיים לקבל צפיות והכל הזה יגיע אולי ל-26,000 רשומים בערך. כמעט צדקתי, כן. בואו נראה את זה נכנס. אחר כך אני אכנס עוד הפעם לרשימת היוטיוברים ונראה מה קורה שם. בואו נעשה צ'אנל. וכן, עליתי למקום 48. אבל שוב, כמו שאמרתי לכם מקודם, זה עדיין מסוכן, אני עדיין יכול לרדת, כי שני החבר'ס האלה יחסית קרובים אליי. אני לא חושב שאני אגיע כבר למקום 51, אני חושב שאני יוכל לשמור קצת על המקום שלי, ולא להגיע לסוף הרשימה. אבל כן, מעולה. בואו נראה רגע את המקום הראשון. המקום הראשון עדיין היוסטון, ויש לו 1.5 מיליון סאבסקרייברים, שזה גם מטורף. אז זהו חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן היום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.